הלב נצבע ובגרון מחנה, והדמעות יורדות להם כמו גשם, ולא רואים דבר מרוב אבק, ומי יודע איך בכלל הגשם. רוחות קרות הביתה נכנסות, אמת מרה טופחת על פנינו, ובאוויר שתיקה קשה מצוא. ממש לא מוכנים. מי זה נמרוד? מי פה ראש ההפקה? את. נשים את התיקים. שלום גיא. אני אומרת לכם, מי שהמציא את הדבר הזה לא, נכון? אני מאוד מקווה שאתה מצלם את הילד שלך ולא... מי את? זה מישהי. בבית נראה, בסדר. מה? הוא פאור רנג'ר. עכשיו לסביבה? כן. כן. כאן מהבוקר. אף אחד לא שייך, כל אחד שייך לעצמו. כן. אנחנו מחכים שזה יבוא לו, כן. לפני שתלכו זה... אז פאור רנג'ר גם תפס מאוד. כן, כבר? לא, הוא לא רואה כלום, הוא לא יודע מה היי. גם היא לא ידעה, אבל זה יודעת. ויש לנו שם. שאוהבת אותי, היא רק שלי, היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה, היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. הבאת אותי, אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי, את. כמה ימים שביליתי איתה, אמא שלי, כמה דמעות שמחיתי איתה, שלי, שלה, כמה דברים שגיליתי איתה, אמא שלי, כמה תקוות שתליתי איתה. אמא, אמא, את פינקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. הבית שלי עמד בקצה החופשה. היו לו גלגלות צהובים, חלונות ירוקים, וטסים אדומים. חיות בחופשה שלנו.
מי זה מצלצל? מי זה מצלצל? צעק מצפתת. אנחנו. רגע, אסף. אני, אבל צלצל. לא, לחש לאריה. התחבר צלצל מצפתת מהבית שלו, ואז הם יהיו. אז הם יתחברו מאחורי שיח אחד. אמר האריה בעצם, אבל ג'ירפה! מה? שאלה ג'ירפה. מצפתת נראה ולא יצא מהבית. אז מה נעשה? שאלה ג'ירפה. יש לי רעיון, השיב האריה. תתחבא מאחורי עץ גבוה. תתחברו מאחורי עץ לילה! תתחברו רגע. תתחברו מאחורי ראש גבוה. אמרה הג'ירפה בעצם. אבל אריה! מה? שאל אריה. רואים את הראש שלך, רואים את העיניים שלך, נתקדם נראה ולא יצא מהבית. עמדו שניהם עצובים ולא ידעו מה לעשות. אז אמר האריה, יש לי רעיון. את תתחברי מאחורי עץ גבוה, ואני מאחורי שיח רחב. תתחבא אריה מאחורי שיח רחב, תתחבא הג'ירפה
הגיע לבית, נכנס פנימה וסגר את הדלת. הגיע הג'ירפה לשבת ונושבת. הגיע האריה נושב ונושב. הביטו למטה ולמעלה, לימינה ושמאלה, קדימה ואחורה, והצפת עלינו. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת. דרן דרן. צעק מצפתן, אנחנו! קראו אריה והג'ירפה. ג'ירפה ואריה! טוב, אם אתם חברים שלי, אריה והג'ירפה נכנסו לבית שבו חלונות ירוקים, כיסים אדומים ובילונות צהובים. מצפתן קיבל את החברים שלו בסוכריות, ועוגיות, רוטים ושוקולד, וגם נתן להם לשתות. מצפתן מתוק מאוד בכוסות גבוהות. יום הולדת 70. כמה עבדנו. הילדים שלי שלי. יש לפעמים שאני בצרות, אמא שלי, את מבינה את זה בין השורות שלי, שלה. למה דואגת ולא ישנה? אמא שלי, לא סומכת על בנה. איפה אריה? הנה הוא, הנה אריה ממש מפחיד. איזה גודל. היי. את ראית את זה בחמש? הכל תפלון. היא גם מפיעה. רק קצת לא חדלות לזה, והיא אומרת, זאת אומרת שהוא עושה... מה את עושה? אבל היית לה רייטינג בירדן. אולי תצטרכי בבור? שירה, תסתכלי לדנה. איפה דנה? אני פה. דנה. הנה דנה. מתוקה. איפה סבתא דליה? נכון. ואיפה יעלי? לא, זה מסגיר אותך. נמרוד אמר שבשום אופן לא תשלפי כלים. זו תוכחה חותכת. למה עשית את זה? בדירה קטנה, חשוכה אתה מסכם את השבת? עם אישה אחת, חיים מפה, הבעיה. סיכום הנפגעים 3 קלקולי קיבה. קלקולי קיבה?
כאילו כלום, אה? כאילו לא היה.